טוב, חום תל אביבי נוראי, הביל ומגיל. אנחנו הולכים לאכול במסעדה איטלקית, אני רואה שרוב השולחנות שלהם בחוץ. אני מאוד מקווה שלא יושיבו אותי בחום הזה בחוץ. בפיאצה בעסקי תקבלו הנחה על המנות. יש מקום, יש מקום בפנים, אני כבר דאגתי לרגע שאני צריך להיות בחוץ. חם פה. אהלן. בעצם יש 10% על כל התפריט. יכול להמליץ לך על פיצה תקמין, מנה ראשונה. פיצה למנה ראשונה? זה פיצה קטנה. תקמין אתה מתכוון, אבל רוטב תקמין, לא תקמין גם. מחית תקמין. מחית תקמין. עוזר להרבה אנשים. על טעים אתה אומר? אתה תטעם ואתה לא תתאכזב. עיקרית, אני יכול להמליץ על ניוקי, רומנים ופטריות פורצ'יני. אוקיי. בבקשה. צריך לחתוך לעצמי. אני גם אשלם טיפ לעצמי. לא, פיצה זה לא. הכינו אולי את הבצק, אבל מרחו עליו את העיסק מין ושמו ביצה קרה. זר בעיקר. אם היו קודם זה בשם אחר, אולי הייתי יחשו סלחן, אבל להקדיר את זה פיצה זה כמובן ממש לא. קר. מנה קלאסית, הטעמים משתלבים היטב, עמוס ויותר מדי רוטב לטעמי. הניוקי גם רך קצת מדי לטעמי, אבל בסך הכל מנה גם נדיבה וגם טעימה, אבל לא ליום כזה חם. עיצוב, אתם כבר יודעים מה אני חושב על זה, זה חלק בלתי נפרד מהציון, זה דבר מאוד חשוב במסעדה, לא פחות חשוב מהאוכל, כאן בהחלט חשבו על זה. יש כאן, כשבה מסעדה, פיאצה, איזושהי כיכר קטנטנה שהם עשו כאן בחוץ עם מזרקה. אם אתה מסתכל שמאל, אתה מרגיש איטליה, הבעיה שאתה מסתכל ימינה, ואז האוטובוסים המטונפים והרעש והפיח של תל אביב מזכירים לך לצערך איפה אתה באמת. בבקשה, זה תפריט הקמחים שלנו. כל אנחנו מכינים כאן, בקונדיטוריה. פיצה, מסקרפונה ונוטלה? זה לילדים, נכון? לא למבוגרים. האמת שמבוגרים וילדים נהנים ממנה. אני מאוד אוהב את הקרמבולה. עוגת בינה אפויה, גם טעימה. קרמבולה אכלנו 1,000. פיצה עם נוטלה. פיצה עם נוטלה, יאללה. לא, מה זה הגודל הזה? היית צריך להזהיר, אבל... פתאום קולט שגזרו לי את הסכום המהודר מהשולחן, אז אנחנו נאכל את זה ביד. אין ברירה. טוב, אין פה עבודה קשה או הכנה גאונית. לוקחים בצק, מורחים עליו שוקולד, קצת סוכר. זה טעים, אבל... לא מרגש אותי ככינוח. 177 שקלים עולה הארוחה הזאת, יש 10% הנחה, זה אחרי זה. המנה הראשונה 30 שקלים, המנה העיקרית 64, הפיצת שוקולד שלנו 30, וכוס היין 29 שקלים, 177. טוב, הפיצה לראשונה לא הייתה פיצה, הכינוח לא כינוח, ורק העיקרית קצת מצילה את המצב. 6.5 במדד שלנו.